אני מקווה שאתה לא... אני מצוין, מצוין. לא, הידראוליק זאת מערכת של חלקים בקוד פתוח שמתחברים לעצמם ולרדימייד. צינורות, מזרקים, גומיות לשיער וקרטון. אפשר להעביר אותם מפלטפורמה אינטרנטית ולהדפיס אותם במדפסת תלת מימד ביתית. אם אין לכם מדפסת תלת מימד ביתית עדיין, אתם יכולים ללכת למרכז הקהילתי הטכנולוגי FabLabo-XLN ולהדפיס את החלקים. אז איך הטריגר לפרויקט היה בעצם שאני עצוב בתוך תהליך של עיצוב כבר הרבה זמן, אני יודע שזה הזמן להוסיף מנגנון. גם אם הוא לא עושה שום דבר ממשי, זה תמיד עושה לי טוב, זה משהו שמלווה אותי כבר הרבה זמן. יש עוד נעלת. כן, זה מופיע אפילו באתר של משהו שעושה משהו? היום אנחנו נמצאים בתקופה שאנחנו מלטפים איזה מסכצ'יק ויוצא מים מברז, נכנסים לחדר, האור נכבה ונדלה. הכל מנחש אותנו ופועל ומדבר עם הכל, אבל אנחנו כבר לא מרגישים את ההתנגדות של הקפיץ, את הלחיצה של הכפתור ומה באמת קורה. אני באופן אישי זה חסר לי. אני לא יודע אם הייתי מבדיל בטעם של הקפה בין שתי המכונות האלה, אבל אני יודע לחלוטין באיזה היה לי יותר כיף להכין קפה. הטכנולוגיה סביבנו נהיית הרבה יותר זמינה וזולה, וכמעצבים אנחנו נפגשים עם מדפסת תלת מימד הרבה פעמים פשוט בשביל להמחיש את הרעיונות שלנו. אבל כמייקר, וגם בקהילת המייקרים, הכלי הזה משמש ממש ליישום וככלי יצרני לרעיונות. כמו כל פרויקט שאני עושה, אני אוהב לבדוק היתכנות. ובגלל שאי אפשר לעשות פרויקט בקוד פתוח בלי לשתף אותו באינטרנט, אז בעצם רציתי לעשות בדיקת היתכנות אינטרנטית. Kidrolic is an innovative open-source toy in which anyone with a 3D printer can download the basic building blocks and easily design and create with them any toy you can imagine. Kidrolic represents a new and exciting attitude to design and creativity that isn't bounded by market forces. We're still in the R&D stages of Kidrolic, and we want you, the makers and designers, to be part of this fun process.
So in short, Kidrolic enables you to give life and motion to any given light structure made from cardboard, fabric, plastic sheets, or any other material you can think of. To start off, download from our webpage on Thingiverse the basic connector pieces and print them in your desktop 3D printer. Next, buy simple 10cc syringes and tubes that can be easily found in any local hardware store or pharmacy. Based on the design of your personal toy, fill the syringes with water and connect them with the tubes. If you want, you can also add rubber bands to create springiness in the operation of your toy. Now all you need to do is add all the pieces together and play. With Kidrolic, the possibilities are infinite, and we can't wait to discover together with you what can be done with this revolutionary toy. So build your toy, film it in operation, upload it to our webpage on Thingiverse, and share it with your friends. Help us make Kidrolic the best toy it can be. לפני חודשיים שחשפתי את הסרט לרשת, אז ראו אותו בערך 4,000 איש צפיות, שמתוכם 2,000 נראה לי ההורים שלי. השאר כל מיני מקומות בעולם. הורידו את החלקים מפינגרברס, הורידו אותם כ-600 איש, וכל מיני חלקים. דרך הפלטפורמה הזאת יש כל מיני, גם איזה כלי שמייקרים אחרים יכולים לכתוב לך תגובות, או להוסיף חלקים שהם חושבים יכולים לעזור לקולקשן שלך להשתפר. זה איזשהו מעצב או מייקר שאמר, למה אין לך פתרון שתופס את הקרטון ב-90 מעלות? מהדברים האלה אפשר ללמוד. בעצם ההימצאות של הפרויקט באינטרנט בעצם מחברת אותך לקהילה ומייצרת לך תקשורת שזה משהו שבעצם במהלך הפרויקט גיליתי שהוא ממש ממש חשוב לי והוא ממש ממש מדרבן אותי. ראיתי דברים וחיפשתי דברים של רונן קדושי. כל הזמן ששואלים אותו על כסף, הוא מסב את הדיון ואומר, תשמע, אני לא יודע איך אתה מודד הצלחה של פרויקט, אבל זה שאני מדבר איתכם היום על זה, בעיניי זה מספיק. וזה שבמקום אחר מישהו לקח את השולחן שלי והפך אותו לאיזה שלטר, או לקח איזה משהו שעשיתי והסב אותו, ככה אני מודד הצלחה של פרויקט בקוד פתוח. זה מייצר קשר בתוך הקהילה של המקרים. יצרו איתי קשר מפאבלה בפרו, שיש להם מדפסת ורבע שהאיש הזה בנה, קוראים לו פייר פדילה, והוא המהנדס שלהם, והוא נורא התלהב, והוא אמר לי שהוא רוצה לעשות סדנה עם חלקים של קידרליק. ובשבועות האחרונים אנחנו בקשר, והוא שואל אותי איך להדפיס, ואני אומר לו, תשמע, זה, והוא שלח לי כל מיני דברים שהם עושים, וקיצור, שמחה גדולה. קידרליק זה יכול להיות אחלה כלי חינוכי, כי הוא לוקח ילדים שיש להם חיבור וירטואלי, נקרא לזה, ממש חזק, מה שנקרא דור המסכים, יושבים ומלטפים, ואז פתאום הוא לוקח אותם דרך אובייקט תלת-ממדי למכונה שהופכת משהו וירטואלי בחזרה למשהו ממשי, תוך בנייה שמתייחסת לרדימייט ולעולם הממשי, לפסולת ולדברים שהם בשוליים של החברה שלנו, ובחזרה למשהו שמגיב, פועל, עומד בכוחות ובחזרה מפעיל כוח על העולם. אז מה בעצם קורה פה? יש לנו איזה מין נטייה כזאת או איזה מיתוס שאפשר לעשות הכל בהדפסת תלת מימד. אפשר, כן, מה הבעיה? אפשר להדפיס את זה. זה לא ממש נכון. שמשהו מונח לא נכון או מתוכנן לא נכון בהדפסת תלת מימד שמתייחסים אליו כמוצר, הוא פשוט נשבר. בהתחלה תכננתי את הברגים ככה והם פשוט התחילו להיגזר לי. חוץ משהיה מאוד קשה לנקות את כל התמיכות שהמדפסת מייצרת. העיצוב לתוך הטכנולוגיה אילץ אותי למצוא פתרונות גם ויזואליים טובים וגם דברים שתומכים בטכנולוגיה. הקדימה הזאת בבורג שאתם מחזיקים והראש שעל ציר מייצר שני דברים. אחד, אתה משכיב את הבורג על המגש, וככה יש לך המון ברגים, ומעט מאוד תמיכה לנקות.
וכל שאר העיצובים הם גם עיצובים. ושאר התכנון מתייחס גם כן לאוריינטציה של השכבות, כי חלקים הם פועלים בקפיציות. אם החלקים האלה, ממש אפשר להתייחס לבנייה כמו קצת בנייה בעץ, שאם אתה עושה משהו לא בכיוון הנכון של השכבות, הוא נשבר. גם בחלקים האלה השתמשתי בקדימה בשביל לייצר להם מקום שהם יכולים לעמוד עליו, מה שמפחית את כמות הניקיון ומעלה את השרידות שלהם. זה לא שאני ממדל אותם, זה שמים על מגש, לוחצים פליי, הולכים לישון ומתפללים שהכל בסדר. לפעמים אתה קם בבוקר ואתה מגלה שיש לך כן ציפורים במגש של המדפסת, שזה מה שקורה שחלק מתנתק. אז בעצם המכונה מסתובבת ועושה כן ציפורים. חלק מהפתרונות מתייחסים לקהילת המייקרים, שזה אנשים שאוהבים ללכלך את הידיים ולעשות. אני מציע מחברים פה שאתה לא אומר, אוקיי, זה מחבר של 90 מעלות, זה מחבר של 30 מעלות. כך מייבש שיער, זה גם כך חומר שמתרכך בטמפרטורה די נמוכה. אתה מחמם את זה, קובע את הזווית, כשהוא מתקרר, הוא נשאר בזווית. זה מה שמחבר את הפה, ויש עוד שניים כאלה פה. מגיעים ישר. כן, זה מחוספס קצת, אבל זה לא מנע מאיתנו ליהנות ממשחקים הרבה שנים שהיו מחוספסים ועדיין כיפים ומלאי אושר. הקרטון זה החלק הכי כיף, למה? כי כבר יש לך את כל החלקים, אז מה שאתה צריך לעשות זה פשוט לשחק. אני לא קובע לאנשים את הגזרה, כל מה שאתה צריך זה פשוט תוך כדי תנועה להתחיל לעשות חורים, לחבר מזרקים, לראות מה מזיז, מה ואיך, ודרך הדברים האלה בעיניי אתה גם לומד הכי הרבה וגם נהנה הכי הרבה. השמיים הם הגבול. ולסיכום, אני חושב שכל מה שאנחנו רואים פה בשבילי הוא לא איזה סוף של פרויקט, זה רק הצעות הגשה. בעיניי באמת הפרויקט הוא כבר שייך לעולם, ואני מתכוון לתחזק ולהעלות את מה שאפשר ולעדכן ולייצר קשרים עם אנשים מעבר לים, וזה באמת מה שהפרויקט הזה נתן לי להבין, שאנחנו במקום קטן גרים. תודה רבה. רגע, תרגיל איך זה עובד. דניאל, יכול להיות? בקצה, לא, שמונה? הכל. תודה רבה. מאוד נעים. אולי תשמעו כולם, ודני יראה לנו איך זה באמת עובד, כולם יראו את זה ויראו. סלח לי. גם אותי מפתיע מיום ליום. כן, לא רואים איך נוזל נראים מכל מקום פה. מה שיפה. מכובדיי. אני חוזרת את העבודה. לא במקום, לא. רק שהוא כבר סלון. זה מתפלפל. זה.
בואו נתחיל. אנחנו רוצים להתחיל. גיל ודניאל, תספרו הבית.